הצעת חוק המאבק בטרור, צריכת פרסומי טרור, התשפ"ד 2023, מבקשת לקבוע עבירה ייחודית וחדשנית בחוק המאבק בטרור בהוראת שעה למשך שנתיים, שעונשה יעמוד על שנת מאסר. העבירה המוצעת אוסרת על צריכה שיטתית וממושכת של פרסומים של ארגוני טרור מסוימים שיפורטו בתוספת ובשלב זה של דאעש וחמאס, שכוללים תכנים שמעודדים או משבחים מעשי טרור, או הקוראים לביצועם באופן ישיר, או פרסומים המתעדים מעשי טרור, וזאת למעט צריכה באקראי, בתום לב או למטרה כשרה. מטרת העבירה היא מתן כלי נוסף במאבק בפיגועי יחידים המתאפיינים בכך שהמבצעים אינם משתייכים בהכרח לארגוני טרור. המוטיבציה שלהם נובעת מצריכה אינטנסיבית של פרסומי טרור של ארגוני טרור מסוימים שעלולה לייצר תהליך של אינדוקטרינציה במעין שטיפת מוח עצמית שעלולה ליצור סיכון לביצוע מעשה טרור על ידי אותו אדם.